אם חשוב לכם לעשות מיתוג של ממש, לא סתם לקשט או ליפות את המותג, אלא לעצב דעה, להפעיל רגשות, לגרום לאנשים לצאת מאזור הנוחות שלהם כשהם חושבים על המותג, גם אתם צריכים לצאת מאיזה תלם ולוותר על הביטחון והנוחות. בשלוש ההרצאות שלי אדבר על למה בעצם צריך להשתמש בסיפורים ככלים אסטרטגיים. מה זה סיפור? מה ההבדל בין סתם חפירה לבין מסר שיושב על מבנה של סיפור? אני אדבר על disruption ועזיבת הסטטוס קוו לטובת הובלה של רעיון חדש לגמרי ויצירה של תנועה במקום שקודם היא לא הייתה. אני אבסס את דבריי בעזרת קצת פסיכולוגיה ומדע התובנות, שמסביר למה אנחנו מרגישים, פועלים ומתנהגים כפי שאנחנו מתנהגים. אני ידוע כדעתנית, אבל זה מגיע מאהבה חזקה שיש לי כלפי האמת. וכל מניפולציה שהיא, אם יש בה קורטוב אמת, היא עוצמתית ואפקטיבית. אז בואו, תצטרפו אליי למסע.